פרק י' וכהתפלל עזרא ובהתוודותו בוכה ומתנפל לפני בית האלוהים, נקבצו אליו מישראל קהל רב מאוד, אנשים ונשים וילדים, כי בכו העם הרבה בכה. ויען שכניה בן יחיאל מבני עלם ויאמר לעזרא, אנחנו מעלנו ואלוהינו, ונושב נשים נוכריות מעמי הארץ, ועתה יש מקווה לישראל על זאת, ועתה נכרות ברית לאלוהינו להוציא כל נשים והנולד מהן בעצת אדוני, והחרדים במצוות אלוהינו, וכת תורה יעשה. קום, כי עליך הדבר, ואנחנו עמך, חזק ועשה. ויקום עזרא, וישבע את שרי הכהנים הלוויים, וכל ישראל, לעשות כדבר הזה, וישבעו. ויקום עזרא מלפני בן האלוהים, וילך אל לשכת יהוחנן בן אלישיב, וילך שם, לחם לא אכל ומים לא שתה, כי מתאבל על מעל הגולה. ויעבירו כל ביהודה וירושלים לכל בני הגולה להיקבץ ירושלים. וכל אשר לא יבוא לשלושת הימים כעצת השרים והזקנים, יוחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולה. ויקבצו כל אנשי יהודה ובנימין ירושלים לשלושת הימים, וחודש התשעי בעשרים בחודש, וישבו כל העם ברחוב בית האלוהים, מרעידים על הדבר ומהגשמים. ויקום עזרא הכהן ויאמר עליהם, אתם מעלתם, ותושיבו נשים נוכריות להוסיף על אשמת ישראל, ועתה תנו תודה לאדוני אלוהי אבותיכם ועשו רצונו, והיבדלו מעמי הארץ ומן הנשים הנוכריות. ויענו כל הקהל ויאמרו קול גדול, כן, כדברך עלינו לעשות. אבל העם רב, והעת גשמים, ואין כוח לעמוד בחוץ, והמלאכה לא ליום אחד ולא לשניים, כי הרבינו לפשוע בדבר הזה. יעמדו נא שרנו לכל הקהל, וכל אשר בערינו ההושיב נשים נוכריות, יבוא לעתים מזומנים, ועמהם זקני עיר ועיר ושופטיה, עד להשיב חרון אף אלוהינו ממנו, עד לדבר הזה. אך יונתן בן עשאל ויחזיה בן תקווה עמדו על זאת, ומשולם ושבתאי הלוי עזרום. ויעשו כן בני הגולה, ויבדלו עזרא הכהן, אנשים ראשי האבות לבית אבותם, וכולם בשמות, וישבו ביום אחד לחודש העשירי לדריוש הדבר. ויחלו בכל אנשים ההושיבו נשים נוכריות עד יום אחד לחודש הראשון. וימצא מבני הכהנים אשר הושיבו נשים נוכריות מבני ישוע בן יוצדק ואחיו, מעשיה ואליעזר ויריב וגדליה, ויתנו ידם להוציא נשיהם, ואשמים אל צון על אשמתם. ומבני אמר חונני וזבדיה, ומבני חרים מעשיה ואליה ושמעיה ויחיאל ועוזיה, ומבני פשחור אל יועיניים מעשיה ישמעאל נתנאל יוזבד ואל עשה, ומן הלוויים יוזבד ושמעי וקליה הוא קליטה, פתחיה יהודה ואליעזר,
ומן המשוררים אלישיב, ומן השוערים שלום ותלם ואורי, ומישראל מבני פרעוש רמיה ויזיה ומלכיה, ומימין ואלעזר ומלכיה ובניה, ומבני אלם מתניה, זכריה וחיאל ועבדי וירמות ואליה, ומבני זתו אל יוענאי, אל ישיב, מתניה וירמוד וזבד ועזיזה, ומבני בבאי יהו חנן, חנניה, זבאי, עטלאי, ומבני בני משולם, מלוך ועדיה, ישוב, ושאל ורמות, ומבני פחת, מואב, עדנה, וכלל, בניה, מעשיה, מתניה, וצלאל, ובינוי, ומנשה, ובני חרים, אליעזר, ישיה, מלכיה, שמעיה, שמעון, בנימין, מלוך, שמריה, מבני חשום, מתנאי, מתתה, זבד, אליפלת, ירמי, מנשה, שמעי. מבני בני, מעדי, עמרם, ואואל, בניה, ודיה, כלוהו, וניה, מרמות, אלישיב, מתניה, מתנאי, ויעשי, ובני, ובינוי, שמעי, ושלמיה, ונתן, ועדיה, מחנדוי, ששי, שרי, עזראל, ושלמיהו, שמריה, שלום, אמריה, יוסף, מבני נבו, יעיאל, מתיתיה, זבד, זבינה, ידי, ויואל, בניה. כל אלה נעשו נשים נוכריות, ויש מהם נשים, וישימו בנים.